את דוקטור מיכאל אשכנזי נמצא איתנו פה בעולם הווירטואלי. אני זאת עם קשיים גדולים בגוף ובנפש. מאיה אנג'לו אמרה, אנשים ישכחו מה אמרת. אנשים את ההקשבה לרגשות שלנו, את היכולת לבטא את הרגשות לעצמנו. And I want to remind you what is extra ability. Extra ability is additional abilities that are developed due to limitation and active life. בתקופה הזאת המיוחדת שאנחנו עוברים כולנו, אז כל אחד ככה יבטא דרך ציור מה היו הכוחות שלו. Oh!
מלכה